ערב טוב ושלום לכולם. משפחה יקרה, חברים שכנים ומורים מהפיל ששרדו ללמד אותנו עד גיל בר מצווה. אני יאיר, כדאי שתכירו אותי. מה זה כדאי? אם לא תכירו, אחותי הקטנה כבר תביך אותי מול כולם. אז עדיף שאני אספר לכם על עצמי קודם. אני צנוע כמו שאתם רואים. אוכל זה לא התחביב שלי. תציעו לי מרק, קציצות, ירקות. זה לא ממש הכיוון. אבל שימו לידי חטיף עם צבעים זוהרים, ואני רץ כמו ילד בסופר בלי הורים. אני באמת מחרון ממתקים, ברמה של הסתרת מידע קריטי. פעם השב"כ עצר אותי בדרך לצרכניה, שאלו אותי, כמה סוכר אכלת היום? מאז אני שותק בחקירה. מסכים, בואו נדבר רגע על מסכים. לא חסר לי מזה. נגמר הזמן הפלאפון, יש טאבלט. ניקח הטאבלט, יש מחשב. נגמר המחשב, אני אצל סבתא, צופים ביחד בפטריוטים. וגם אם הכל ננעל, אני מוכן לטפס על שידה בציבר כדי לראות אפילו קוקומלון. ישיבה תיכונית. אז אני לומד בישיבה תיכונית. למי ששואל, זה מקום שלומדים בו הרבה תורה, מתפללים, מטיילים, ולעיתים גם מסתירים פלאפונים. אני אומר לכם, אם הישיבה הייתה מתחרה בנינג'ה ישראל, היא הייתה זוכרה רק על איך שהתלמידים מצליחים להחביא טלפון בתוך גליל טישו משומש. והמנהל שלנו, וואו, יש לו כוחות על. אתה רק שולח הודעה בוואטסאפ, מתי נפגשים בצהריים לכדורגל, בום! הוא מופיע מאחורי הדלת עם פנים של אלוקים רואה אותך. וגם אני. בישיבה אני די משתדל להתרכז בלימודים, אבל כשיש לך את הארי פוטר בראש, זה לא קל. המורה אומרת, תסתכלו ברש"י. אני כזה, רש"י? בטח איזה קוסם עתיק מהוגוורטס. טניס וכדורגל. זה התחביב שלי. בעיקר כי אין דבר יותר כיף מלחרות כדור לכיוון החבר עד שנתפס לו הצוואר. ואז יש את בני עקיבא, תנועת נוער ציונית, ערכית חינוכית, שמתחילה באידיאולוגיה ונגררת בעיקר בידי השמאל, משחקי קמח וכדורי רגל בוואדי. להיות חניך בשבט מעפילים זו חוויה מיוחדת. במיוחד כי נראה שהמדריכים שלנו הם גם לגמרי חניכים. כאילו מישהו בבני עקיבא אמר, טוב, אין מדריכים, אין ביקוש, לא נורא, פשוט נקרא למי שיגיע. ולכן גם התפקיד עליל, מאוד. יש המנון, יש 4 חניכים שעומדים מסביב לקומונרית, אחד מהם זה המדריך, השנייה זה הקומונרית, השלישי זה הדגל, והרביעי פשוט עבר שם במקרה. והטיולים טוב, זה סניף נפרד לבנים ובנות. על הנייר בנים פה, בנות שם, אבל בפועל כולם באותו שביל לא אוכלים את אותו טונה משענת ויחכים שעות בסוף המסלול לבנות שידביקו את הפער. והקטע הכי יפה בסניף, שבסוף אתה הכי אוהב את הסניף שלך. כי רק במצפה יריחו אתה יכול לצאת למסע פסח, לחזור בלי מדריך כי שכחו אותו בתא המטען של האוטובוס. המשפחה. וכמובן, אי אפשר בלי אחותי הקטנה, שברגע אחד הורס לך את כל המוניטין. אני עומד עם החברים והיא פתאום צועקת, יאיר, אמא ממש תפסיק לאכול שוקולד כי זה נעשה לך חצ'קונים. תודה אחותי. זהו, אני עובר לחיות עם הבדואים בח'אן אל-אחמר. ואמא היא רמה אחרת של דאגה. 5 דקות לפני שעליתי לבמה, היא בדקה לי דופק, לחץ דם, אקולב, שתה מים, אכלת משהו, היית בשירותים, רוצה פיפי? הרגשתי כמו ילד בגן של רותי. גדלתי בשנה. יאיר, את מי אתה רוצה להזמין? ואחותי הגדולה, נועה, על הגדולה, בת 18 וחצי, כבר נשואה וגרה בסדרות עם בעלה נהוראי. עברה רק לפני שנה וכבר ברח לחופשה בטירונות. מצפה יריחו לסדרות זה לא מעבר דירה, זה מעבר למצב ביטחוני קרבי, אבל היא גיבורה, גם עברה את ילדות וגם בחרה בצבע אדום בבגרות. רק לזכור שיש לה שם בית ושיפסיקו לתפוס לי את החדר כל שני, חמישי וסוף שבוע. ועכשיו שיא הקריירה שלי, בר מצווה, וכדי שזה יהיה באמת מיוחד אמרתי לא פרשה אחת, אלא 2 בלשות, דברים והתחנן. כל זה כי מי היה חשב שהשנה 9 באב תיפול על שבת. ועכשיו ברצינות, נולדתי בה' באב, לכאורה יום רגיל, בפועל היום שבו השמיים אומרים לך מזל טוב, נולדת,
אבל תחרוג רק עוד שבועיים. כ9 הימים אסור לך לשמוע מוזיקה, להסתפר או לאכול בשר. אני רעב, אמא אומרת, תאכל קיש ברוקוני, פשטדה טונה וגבינת עזים עם פסטו. אמא, אנחנו משפחת איבגי מרוקאית, לא בצימר בגליל. אבל בגלל זה אנחנו חושבים, אנחנו יושבים פה הערב שבועיים לפני התאריך, כי 9 הימים זה זמן של צניעות, של אבל והתבוננות, וזה לא זמן לקונפטי וריקודים עם דובי שאנחנו עם בתחפושת. אבל אני החלטתי, אם כבר אין חגיגה רגילה, בוא נעשה את חגיגה של תורה, ולכן ערב תשבתי והעמדתי ברצינות מסכת תענית. כן, המסכת שעוסקת בצומות, בחורבן ותפילה לגשמים. ישבתי ולמדתי כי רציתי להגיע לרגע הזה של הסיום, ולהגיד, עשיתי משהו משמעותי, לא רק כי זה נותן לי תירוץ מסיבה ב3 השבועות, אלא כי אנחנו לומדים תורה, אנחנו באמת בונים את בית המקדש הבא. אז הנה אני עומד פה, נער בן 13 שנולד ב9 הימים, חוגג שבועיים לפני, עם לב זהב ודימון מהארי פוטר, עם חלומות על סייבר במלחמת הקרבים, ועם משפחה מהסרטים. זה רק עוד משהו אחד אחרון. כל אחד ביציאה מהמועדון לוקח עם בלוק איתום ומצפה אותו בזהב. ככה זה כשמבינים שזה לא סתם בר מצווה. זה פרויקט לאומי להקמת הקומה השווה בבית המקדש השלישי. אז אם תראו אותי מסתובב ביישוב בכבשה ודלי עם ילד ביד אחת וגמרא ביד השנייה, תראו שהם פשוט בדרך לעשות עוד מחקר לבניית ירושלים. שיר לי מזמור חדש